פה שימור מסה אנשים מבינים פחות ופחות, צריכים להגיע יותר ויותר. זהו, אז לא מגיעים? לא ראיתי שאנשים נשרו מהקורסים. טוב? יש לנו רשימות מעודכנות, מי שמבטל רישום. רואים את זה? טוב, אנחנו נמשיך. המשך של השיעור שעבר, זרימה צמיגה, זרימה למינארית, מה שקראנו. אוקיי, אתם זוכרים קצת על מה דיברנו שבוע שעבר? מה זה מספר ריינולדס? אוקיי, איזשהו, היו פה שתי תשובות נכונות. קודם כל זה אומר לנו איזשהו מדד, האם הזרימה היא למינארית. אמרנו פחות או יותר מתי הגבול? בסביבות ה-2100, 2300. זה תלוי בכל מיני ניואנסים, אבל זה הכלל אצבע. מה עוד אמרנו פה? שזה מבטא יחס בין? בין הצמיגות הדינמית. אוקיי, זה... בין הכוח גרר לצמיגות הדינמית. בסדר, אתה בכיוון, לא בדיוק, זה לא כוח גרר, אלא זה אינרציה ביחס לצמיגות. זאת אומרת, כוחות שנובעים מעצם התנועה של הזורם, לעומת הכוחות שמרסנים אותו עקב חיכוך פנימי. אוקיי? ולמעשה זה קובע את הגבול בין אותה זרימה למינארית שאמרנו שהיא מאוד מסודרת ומאוד מרוסנת על ידי הכוחות הפנימיים האלה של הזורם, ובין זרימה שהיא כבר לא למינארית, ואנחנו לא כך מדברים עליה בקורס הזה, שבה כבר קוראים דברים אחרים מורכבים הרבה יותר. אוקיי, אז אנחנו לקחנו, אם אתם זוכרים, את משוואות נביה-סטוקס, והראינו שעבור מקרה די שימושי, של זרימה מפותחת היטב ותמידית ולא דחיסה, אפשר להגיע לפתרון מאוד מאוד פשוט, מאוד שימושי גם בגלל שהוא פשוט, סליחה, שנותן לנו את שדה המהירויות, זאת אומרת את פרופיל המהירויות, אם זוכרים, זה היה מין פרבולה כזו. היום אנחנו בעצם נעשה אותו דבר רק בצינור, אז אני בכלל לא מתחיל את הכל מאפס כמו שעשינו פעם שעברה, חבל על הזמן שלנו. הפתרון המקביל, העירו לי שאני לא רושם מספיק גדול. אני אנסה להיות יותר מודע לעניין. אוקיי, המהירות, זה רכיב X של המהירות, כתלות ב-R, הפעם אנחנו נמצאים בתוך צינור, אז בצינור הזה יש לנו איזשהו ציר שממנו אנחנו מודדים את הקורדינטה הרדיאלית R, הרדיוס של הצינור זה R גדולה, ו-R נע בין 0, שזה מרכז הצינור, ועד R גדולה, שזה הדופן של הצינור. אז כאן יהיה 1 חלקי 4 מיו, dp כוכבית ל-dx כפול r בריבוע, ועוד c1 לן של r, ועוד c2. דומה למה שהיה לנו. אם אתם זוכרים, היה לנו, כאן היה פקטור 2, אבל זה היה dp ל-dx ו-1 חלקי mu כפול y בריבוע, ועוד c1y ועוד c2. הלן הזה מגיע בגלל הגיאומטריה הצילינדרית, והוא מראש כבר מגדיר לנו איזשהו מקרה קצה אחד. מה קורה אם אני מציב פה את הנקודה r שווה 0? מה קורה לביטוי הזה? אני חוזר עוד פעם. r שווה 0. מה קורה ללוגריתם של 0? לא מוגדר. קוראים לזה אין סוף. לא מוגדר. זאת אומרת, זה לא פיזיקלי. מה זה אומר על המהירות ב-r שווה 0? היא אין סופית? מכירים דבר כזה? אני לא. אז מה קורה? לשמחתנו, יש לנו שליטה על העניין הזה. איפה נכנסת השליטה שלנו כדי לכפות מצב פיזיקלי על מתמטיקה לכאורה לא פיזיקלית? לא צריך להסתבך עד כדי כך. מה מכפיל את הלן? איזשהו קבוע. עכשיו, אם הקבוע הזה הוא 0, פתרנו את הבעיה? אוקיי? אז אני נותן לכם כבר מקרה קצה אחד. אם הצינור הזה הוא בחתך מלא, חתך מלא זה אומר שמ-0 עד r, הכל מלא בזורם. זאת אומרת שב-r שווה 0
צריכה להתקיים איזושהי מהירות סופית. אתם איתי? אם צריכה להתקיים מהירות סופית, C1 צריך להיות שווה 0. זאת אומרת שעבור חתך מלא, סליחה, זרימה בחתך מלא, U של R הופך להיות ביטוי קצת יותר פשוט, פשוט מעתיק אותו בלי אותה צרה צרורה שנכנסת לנו מהלן של R, הופך להיות משהו כזה. אני רושם פה בסוגריים C1 חייב להיות שווה 0 כדי שבכלל תהיה לנו מהירות סופית. אוקיי, אז למעשה אני רושם את זה כי בצינור זה הביטוי שאתם צריכים להכיר, אבל הביטוי הכללי יותר הוא זה שפה למעלה. ובמה הוא כללי יותר? למצבים שבהם החתך הוא לא מלא. עכשיו תשאלו מה זה אומר חתך לא מלא. אז יש קונפיגורציות שקוראים להם קונפיגורציות אנולריות, צינורות אנולריים, שזה אומר שזה בעצם צינור בתוך צינור. ואם הזורם נמצא פה, כן, זה הזורם, אז שימו לב שהתחום זה ה-0, אבל הזרימה מתחילה מהרדיוס הפנימי הזה שנקרא לו R1, וממשיכה עד הרדיוס החיצוני שנקרא לו R2, ובעצם R תחום על ידי R2 ו-R1. ואין לנו שום בעיה עם הקבוע הזה, להפך. אנחנו חייבים להתחשב גם בביטוי הזה. בסדר? במקרה שבו R1 הזה הוא כביכול 0, אנחנו חייבים להגדיר ש-C1 שווה 0 כדי לקבל ביטוי שהוא נכון פיזיקלית. רגע, שנייה לפני השאלות. אלה מבחינתכם, אלה הפתרונות המקבילים למה שניסחנו בצורה קצת יותר מסודרת בשיעור שעבר. בסדר? זה עדיין תחת אותם הנחות, ועדיין אותה משוואת נביר-סטוקס, אם הייתי רושם אותה על הלוח, הייתה נראית טיפה אחרת כי לקורדינטות גליליות. וזו נקודת הפתיחה שלנו גם כאן. עכשיו הייתה פה שאלה. סתם כאילו, מה זה המקרה הזה? יש כאלה מקרים בכלל של צינורות כאלה? כן, יש מיסבים שמורכבים מצינורות בתוך צינורות. יש קונפיגורציות כאלה. במצב הזה אנחנו מתייחסים למשוואה המלאה, הפתרון המלא. אם אתה צריך לפתור עבור תחום שלא מתחיל מ-0, אין לך שום לגיטימציה לפסול את הנוכחות של הקבוע הזה. ואת הקבועים מוצאים לפי תנאי שפה, בדיוק כמו במקרים שפתרנו. אוקיי, עכשיו, לפני שנתקדם הלאה, הערה די חשובה לגבי התרגול הקודם. אוקיי, העירו לי, וכל הכבוד לגיל שהעיר לי, משהו לא הסתדר לו עם היחידות, ואני כבר אוהב את זה שמסתכלים על יחידות. אנחנו הצבנו תנאי שפה של מאמץ. נכון? ואני כנראה לא שמתי לב ורשמתי לכם שהמאמץ יהיה dp ל-dx y ועוד c1. וצריך להיות פה מיו c1. ובלי המיו הזה באמת היחידות לא משתלבות. עכשיו שימו לב שזה משהו שקל מאוד להראות, כי טאו זה מיו du ל-dy. נכון? ו-u שמצאנו, u של y, זה 1 חלקי 2 מיו, dp ל-dx, y בריבוע, ועוד c1y, ועוד c2. כך שאם נגזור את הביטוי הזה, ונכפיל אותו במיו, זה מה שנצטרך לקבל. אתם רואים את זה? תגזרו את זה, 2y חלקי 2, dp dx y חלקי מיו, ועוד c1, זה מתאפס, ותכפילו את ה-du ל-dy במיו, אז תבטלו את המיו הזה, אבל תקבלו אותו פה. זה הכל. אז אני לא שמתי לב, ולא רשמתי את המיו הזה, וזה נגרר אחר כך לתוצאה הסופית. שימו לב. וכל הכבוד שוב לסטודנט ששם לב. אוקיי, אז בואו נתחיל את השיעור של היום. תרגיל ראשון שנפתור. למי ששאל אם יש מצבים כאלה,
של גליל בתוך גליל. אז הנה התרגיל הראשון הוא בדיוק כזה. נתון לנו גליל חלול בקוטר R2, שבתוכו ישנו גליל נוסף, לא קוטר, סליחה, רדיוס R2, בתוכו נמצא עוד גליל שהרדיוס שלו הוא R1, והגליל הפנימי הזה, הגליל הזה הוא גליל מלא, בתוך הגליל החלול, ובמרחב ביניהם נמצא איזשהו זורם בעל צמיגות מיו. נניח שזה מים. הגליל הפנימי נופל כלפי מטה בתוך הגליל החיצוני. נסמן את המהירות שלו ב-V. הגליל הפנימי חלול? לא, הגליל הפנימי הוא גליל מלא, הגליל החיצוני הוא חלול, והמרווח ביניהם מלא במים. אוקיי? סיטואציה ברורה? עכשיו, מה נתון לנו? הרדיוסים R1 ו-R2, הצמיגות של הזורם, ובנוסף M. כש-M נתונה לנו כמסה או משקל, לא כל כך משנה, נגיד שזה המסה ליחידת אורך של המוט הפנימי. רגע, זה נמצא בין הגלילים, נכון? איפה שסימנתי מיו, במרווח בין הגלילים, זה הזורם. דרוש למצוא את המהירות V. ואני רושם בסוגריים, הקבועה. אנחנו כאן לא מתמודדים עם בעיות שבהן הזרימה היא לא תמידית. אם הזרימה היא לא תמידית, הפתרון שמצאנו לא טוב, ואנחנו מעדיפים לדעת את הפתרון. אוקיי, אז יש לנו גליל בתוך גליל, הגליל נופל, מגיע לאיזושהי מהירות קבועה, אנחנו צריכים למצוא את המהירות. למי יש רעיון? נכון, קודם כל אנחנו נמצאים במצב של שיווי משקל, בין מה למה? בין הכוח המשיכה שפועל עליו הכבידה. זאת אומרת, מה שמניע את המוט הזה זה המשקל העצמי שלו, בשדה כובד. מה שעוצר אותו זה, נכון, זה גזירה עם הזורם שנמצא צמוד אליו. והזורם שצמוד אליו, למה מפעיל גזירה? בגלל צמיגות. והוא בעצמו מרגיש את הדופן החיצונית גם, שהיא נייחת. אוקיי? זה בעצם מה שקורה כאן. עכשיו תגידו לי אתם, מתוך מה שאתם כבר יודעים, מה אנחנו צריכים למצוא כאן? V הזה של המוט, איך נכנס, איך הוא קשור למה שקורה בזורם עצמו. הרי בסופו של דבר אנחנו במכניקת זורמים, אז נשתמש כנראה במה שקורה לזורם כדי לפתור את הבעיה הזו. תנאי שפה. נכון. בעצם מהירות המוט היא תנאי שפה עבור הזורם, עבור שדה המהירות, נכון? כי אמרנו כבר כמה פעמים שבדופן מוצקה הזורם מקבל את המהירות של הדופן. אז אם הדופן הזו מגדירה שפה של שדה הזרימה, נכון? שדה הזרימה נמצא בין שתי הדפנות המוצקות האלה, הוא צריך לקיים תנאי שפה על כל אחת מהם. על הדופן החיצונית מהירות צריכה להיות שווה 0, ועל הדופן הפנימית המהירות צריכה להיות שווה למהירות של המוט. אז אנחנו יכולים כבר לעשות את הדבר הבא. קודם כל לרשום שאנחנו יודעים ששדה המהירות צריך להיראות כמו הפתרון שמצאנו. אוקיי, ככה זה צריך להיראות. זו הצורה הכללית, השאלה היא מה הם הקבועים האלה. עכשיו, תנאי השפה שצריכים להתקיים הם 1, U
ב-R שווה R2, זה הדופן החיצונית, צריך להיות שווה 0. ו-2, ש-U ב-R שווה R1 שווה ל-V או מינוס V. מה מערכת הצירים שלנו פה? אני אגיד לכם מה אני בחרתי. לקחתי אותו גם חיובי, אז מבחינתנו זה כיוון X. אוקיי, אלה שני תנאי שפה. עכשיו שימו לב שאנחנו לא ממש פתרנו את הבעיה. למה זה? יש לי שני תנאי שפה, לכאורה אני אמור מתוכם לחלץ את C1 ו-C2 ונגמר הסיפור, יש לי שדה מהירויות. מה מונע ממני לסיים בזה את התרגיל? נכון. שימו לב ש-V זה עדיין נעלם. אז יש לי פה תנאי שפה, אבל תנאי השפה שלי הוא למעשה נעלם. אני צריך לייצר פה עוד אינפורמציה. והאינפורמציה הזאת תבוא כעוד תנאי שפה. אז אם יש לי שני תנאים על המהירות, מיציתי את התנאים שהמערכת הזו מסוגלת לתת לי על המהירות, נכון? מה עוד נשאר? מאמץ גזירה, נכון? יכולים לתת תנאי על הפונקציה עצמה או תנאי על הנגזרת. תנאי על הנגזרת זה מבחינתנו תנאי על מאמץ. אנחנו צריכים למצוא דרך לנסח פה עוד תנאי על המאמץ. תנאי שבאמת יספק לנו את מלוא האינפורמציה ולא יכניס לנו פשוט את הנעלם שאותו אנחנו מחפשים. אנחנו נצטרך להשתמש גם בתנאי הזה כדי לפתור את הבעיה. אבל זה לא מספיק לנו. אז מה התנאי השלישי? אמרו פה שכוחות החיכוך יהיו שווים למסה. עכשיו, הרעיון הוא נכון, בואו ננסח את זה טיפה יותר בצורה מלאה. זה לא המסה, זה המשקל. בסדר, אני מבין, אבל לאן חתרת. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אם אתם פותרים שאלה כזו ונתקעים, תסתכלו חזרה בנתונים. מה נתון לנו פה שעוד לא השתמשנו? זאת אומרת, המסה אמורה לשמש אותנו, ובאמת היא אמורה לשמש אותנו דרך זה שאנחנו יכולים לנסח את הכוח שפועל על הגליל הזה. עכשיו, בשיווי משקל אמרנו בתחילת השאלה, בתחילת הפתרון, יש פה שיווי משקל בין הגרביטציה שמושכת את המוט כלפי מטה ובין הגזירה שפועלת על הדופן. צריכים להתאזן, אחרת תהיה תאוצה במערכת, אחרת המוט הזה ימשיך להאיץ כלפי מטה. אז אנחנו מסתכלים על המוט, ואנחנו אומרים שהמאמץ שפועל על הדופן שלו צריך לאזן, הכוח יותר נכון, עקב המאמץ שפועל על הדופן, צריך לאזן בדיוק את המשקל של המוט. נכון? עכשיו, מה זה המשקל של המוט? mg, ושימו לב, m זה ליחידת אורך. אז יש לנו כוח ליחידת אורך, ובאמת לא נתון לנו מלוא האורך של המערכת, וזה בדיוק מהסיבה הזו. אנחנו לא צריכים להתעסק עם זה. אנחנו מנסחים הכל פר איזושהי יחידת אורך, לא כך מעניין אותנו מה האורך של המוט הזה, או של כל המערכת. אז בואו נסתכל. יש לנו... זה גם לא יצטמצם עם האורך שאנחנו נקבל כתוצאה מהחישוב של המעטפת. אתה תקבל את זה בדיוק, נכון. אתה צריך את שניהם. את שניהם אתה צריך, ובעצם עזרו לך פה. ננסח את זה בואו ננסח את זה כאילו אנחנו כן יודעים את האורך, ונראה כמה שזה באמת בסוף לא משנה. אז יש לנו את המסה שנתונה לנו, וכדי להפוך אותה לכוח, נכפיל ב-G. זה המשקל העצמי של המוט, נכון? עכשיו, למה זה צריך להיות שווה? לטאו כפול המעטפת. המעטפת, אני מדגיש, זה 2 פאי R1 L. לא, אני לא צריך. אבל ברגע שזה נתון לי ליחידת אורך... אם פה יושב גם שם יש זה. אז יש L בשתיהם. לא. אם M היה נתון לי כמסת המוט, אז mg זה המשקל של המוט. יפה, ומשקל המוט צריך להיות שווה לטאו כפול 2 פאי RL. אם אני לוקח את מסת המוט ליחידת אורך, אני לא צריך להכפיל פה ב-L, אלא זה טאו כפול ההיקף. סליחה? זה עכשיו משקל כללי, נכון.
אני רק ממחיש למה בשאלה הזו זה מה שצריך לרשום. כי זה כבר המשקל ליחידת אורך, זה הכל. ולמעשה יש לנו עכשיו תנאי על המאמץ בנקודה R שווה R2, והוא צריך להיות שווה ל-mg לחלק ל-2 פאי R1. רגע, אתה מתייחס רק לכוחות גזירה על העמות עצמו? אז איפה, מה לדעתך אני צריך לעשות? אני צריך תנאי שפה. שנייה. כולם שמעו את השאלה? השאלה היא למה אני מתייחס רק לדופן הפנימית ולא לדופן החיצונית. התשובה היא מאוד ברורה. על הדופן החיצונית יש תנאי שפה שהוא שימושי. הוא אינפורמטיבי עד הסוף. על הדופן הפנימית יש תנאי שפה שהוא מכניס לי נעלם ואני גם אותו צריך. והתנאי שפה הזה על הדופן הפנימית הוא תנאי שפה שאני יודע להציב בו מספר ולקבל תוצאה. למה כתבת שם טאו R2? לא טאו R1? כי אני דיסלקט. כי התבלבלתי, אבל לפני ששמת לב. אוקיי, התשובה הייתה ברורה. אנחנו צריכים לייצר פה אינפורמציה. והאינפורמציה הזאת דרושה לנו ב-R שווה R1, בדופן הפנימית. ברור שפועל גם מאמץ בדופן החיצונית. בדופן החיצונית אני גם לא יכול ללכת ולקשור באופן כל כך ברור את מסת המות למאמץ. אתה תוכל אחרי זה לחשב את המאמץ משדה המהירויות, אבל יש לך כבר תנאי בדופן החיצונית, עכשיו אתה צריך תנאי בדופן הפנימית. צריך שני תנאי שפה על שני הגבולות שלך. אוקיי, אז בעצם עכשיו אנחנו סגרנו את הבעיה. כל מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו זה להציב ולחלץ החוצה בסופו של דבר את V. זה כבר עבודה טכנית. מציבים תנאי עבור טאו, תנאי עבור U, ואחרי זה מציבים את שני הביטויים פה. זה מה שאני ארשום די בזריזות עכשיו. אז למעשה מבחינתי, פתרנו את השלב החשיבתי, סיימנו אותו כרגע. ולמעשה זה השלב היותר קשה בכל השאלה הזו. אז אם יש משהו שלא ברור, אני מציע שנתעכב עליו. כדי שבמידה ותצטרכו לעשות משהו כזה לבד, תדעו איך לגשת לזה. תנאי שפה האלה מאוד דומים לדברים שעשינו בשיעור שעבר. מאוד דומים לדברים שדי חוזרים על עצמם. תנאים על המהירות. במקרים כאלה שאתם צריכים לדעת לנסח איזשהו תנאי על מאמץ מתוך קצת מחשבה פיזיקלית, אלה מקומות שכדאי להבין אותם עד הסוף. אז אם למישהו יש שאלות, אני אתעכב. אם לא, אני עכשיו עובר לרשום פתרונות שהם אלגבריים לגמרי. זה לב העניין, אוקיי. השאלה הייתה, מאיפה זה? אז אני חוזר. מה שרשום פה, שנייה, אני אענה על השאלה ונראה אם פספסתי אותך. מה שרשום פה זה כוח ליחידת אורך, עקב מה? גרביטציה, כבידה. מה שרשום פה זה כוח ליחידת אורך, עקב מה? גזירה. מאחר ו-M מוגדר לי כמסה ליחידת אורך, אני צריך להתחשב גם במאמץ ליחידת אורך. מאמץ ליחידת אורך זה כוח ליחידת אורך זה המאמץ כפול שטח המעטפת חלקי האורך. שטח המעטפת זה מה שעשיתי לפני רגע את התרגיל הזה. 2 פאי RL, אבל אני בעצם לא רוצה את L, אני רוצה ליחידת אורך כלשהי. אז חילקתי באורך. אז כאן יש לי כוח ליחידת אורך עקב גרביטציה, המשקל של המוט הזה, וכאן יש לי כוח עקב מאמץ. ואני יודע שבשיווי משקל הם צריכים להתאזן. אוקיי? וזה המפתח לניסוח של התנאי הזה. כן, עוד שאלה. אם לא היית צריך כוח ליחידת אורך, אז זה היה 2 פאי RL? אם היו נותנים לי את האורך של המערכת, ו-M היה המשקל הכולל של המוט, אז זה היה mg, המשקל של כל המוט, שווה לטאו כפול 2 פאי RL, כפול כל המעטפת של המוט. זה היה mg כפול L, כפול האורך. לא, אני לא צריך. mg, אני אומר שוב, אם M זה היה מסה של כל המוט,
אתה יודע כמה המוט הזה שוקל אם תכפיל אותו ב-G. וכדי לאזן אותו, אתה צריך להתחשב במאמץ שפועל לכל האורך שלו. אז אתה מכפיל את המעטפת המלאה. מאחר ונתנו לך את M פה ליחידת אורך, אז אתה בעצם גם מחלק את הכוח של המאמץ בהיותה יחידת אורך. אז אתה מבטל את ה-L פה. לכן הוא גם לא נתון. אחרת הייתם בשלב הזה מגרדים בראש ושואלים למה לא נתון לי L, אולי אני לא צריך אותו. כל הדברים שאנחנו לא רוצים להתקל בהם בבחינה. אוקיי, אז ניסחנו פה את התנאי. מקווה שעברנו על זה עוד פעם, זה טיפה יותר ברור. עכשיו, כמו שאמרתי, קצת אלגברה. אז קודם כל אני אשתמש בתנאי שאומר שב-R שווה R1, U שווה ל-V. זה מה שקורה בדופן הפנימית. ואז נקבל ש-V שווה 1 חלקי 4 מיו, dp ל-dx, R1 בריבוע, ועוד C1 לן R1 ועוד C2. פשוט להציב R שווה R1. התנאי השני אומר שב-R שווה R2, U שווה 0. ומכאן אנחנו מוצאים ש-0 צריך להיות שווה 1 חלקי 4 מיו dp כוכבית ל-dx, R2 בריבוע ועוד C1 לן של R2 ועוד C2. ואני כבר מכאן אחלץ את C2, זה שווה למינוס 1 חלקי 4 מיו dp כוכבית ל-dx, R2 בריבוע ועוד C1 לן של R2. שמתי מינוס לפני. והתנאי השלישי אומר לנו שטאו ב-R שווה R1 צריך להיות שווה לחצי dp כוכבית ל-dx כפול R, אז אני ארשום כבר R1 ועוד מיו C1 חלקי R1. וכל זה צריך להיות שווה למה שמצאנו קודם, ל-mg לחלק לשני פאי R1. ומפה אנחנו יכולים כבר לחלץ את C1 ולהמשיך איתו הלאה. אבל שימו לב שיש פה עוד משהו אחד שלא הגדרנו. dp ל-dx, אז אני רציתי לרשום אותו למטה, אבל בואו קודם כל תגידו לי מהו ואז נחשוב איפה אני רושם אותו. מניח הידרוסטטיקה? אני לא מניח כלום, אני מסתכל על הבעיה. העומד דווקא. אני ברשותכם מוחק את הלוח הזה, כי רגע רשמנו אותו מחדש בעצם בצורה מפורשת. dp כוכבית ל-dx. אמרתי לכם, פתרון של בעיות מהסוג הזה מורכב משני חלקים. חלק אחד הוא למצוא שדה מהירויות על ידי הגדרה של תנאי שפה והצבה ואלגברה. זה אחד. דבר שני זה להגדיר את dp כוכבית ל-dx. עכשיו, dp כוכבית ל-dx, דיברנו עליו כבר בשיעור הקודם, ואני אמרתי לכם שנדבר עליו עוד לא פעם ולא פעמיים. אמרנו שזה צריך להיות השינוי לאורך הזרימה, כי x זה כיוון הזרימה, של p ועוד גמא z. נכון? ואז אמרנו שזה כמו להגיד dp ל-dx, זאת אומרת מה השינוי בלחץ לאורך הזרימה, ועוד גמא dz
ל-dx, שזה בעצם מה השינוי ברום לאורך הזרימה. זוכרים את זה? לחץ במערכת הנתונה, יש לנו? שאלה אם מה שמניע את הזרימה הזו זה לחץ שמופעל מכנית או משהו אחר. אין לחץ במערכת. נכון, אין לחץ במערכת. נשמח מה אתה אומר. לא בכל מקום יש... כי לא נתון לי שמישהו מפעיל פה איזושהי בוכנה או איזושהי אמצעי מכני שמפעיל לחץ על הזורם. אם לא מפעילים, אם יש לך צינור סגור, אתה לא מפעיל עליו לחץ, זה לא אומר שיש בו לחץ בפנים. זה בוודאי שזה לא אומר שאין לחץ בכלל. זה אומר שתסתכל על שני המרכיבים של הלחץ ותגיד לי איזה מהם קיים במערכת שאתה רגע תיארת. כן, השאלה הייתה, רגע, נניח שיש צינור סגור, האשימו אותי שאני טוען שאין לחץ בצינור הזה. זה לא מה שאני אומר. לחץ לא משתנה, זה לאורך X. וזה גם לא מה שאני אומר. זה אפילו לא נכון. הלחץ כן משתנה לאורך X. הדבר חייב להיות משהו שמניע את הזרימה, חייב להיות משהו שדוחף. ואמרנו שמה שדוחף אלמנט של זורם זה הפרש לחצים. אם הלחץ הוא זהה על פני שני צדדים של אלמנט, יש שיווי משקל. חייב להיות הפרש לחצים כדי שיהיה כוח נטו. ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, לא משנה. ברור שאם יש פה זרימה, משהו יוצר אותה. נכון, גם הזורם הזה נופל. זה שהבוכנה, אם המוט הזה היה נופל, ואתה אומר שאין פה בכלל, אם המוט הזה בתנועה, ברור שהוא מושך אחריו את הזורם בגלל גזירה. זה ברור. אבל אם יש פה מוט אנכי, מה שמלכתחילה גורם כנראה למוט הזה גם ליפול, לא אמור, יכול להיות שגם המצב יהיה אופקי, ואז מושכים את המוט, ואולי בעיית הזרימה היא אחרת, היא פשוטה הרבה יותר. במוט אופקי, גרביטציה לא משחקת, נכון? ואם גרביטציה לא משחקת, אז שימו לב שבאיבר של פוטנציאל הלחץ, אותו dp ל-dx, זה 0 אם הצינור הוא אופקי. וזו התרומה הגרביטציונית, זה השינוי ברום לאורך הזרימה. ואז השאלה היא, האם משהו פה כופה, מכניס לחץ למערכת? אני נתתי דוגמה של בוכנה, יש כל מיני אמצעים מכניים לעשות את זה. השאלה היא אם זה קיים או לא קיים. אבל בצינור אופקי שום דבר לא יזיז את הזרימה, אם אני לא אשקיע איזשהו מאמץ, איזושהי עבודה באמצעים מכניים. לעומת זה בצינור שהוא מוטה באיזושהי זווית, התפתחו הפרשי לחץ כאלה לאורך הזרימה. אוקיי? אז אני חוזר לסיטואציה שלנו. מה לדעתכם קורה פה? אני טוען שהדבר היחיד שמניע את הזורם הזה זה גרביטציה. והסיבה לכך היא פשוטה. לא אמרו לי אחרת. הזורם כאילו לא זז, הוא נשאר באותו קו גובה. והדבר היחיד שזז פה זה המוט שיורד למטה. אתה סתרת את עצמך עכשיו. אם הזורם לא זז, אז איך המוט זז? לא, המוט נופל בתוך הזורם. נכון. הגובה של הזורם אבל לא משתנה. אתה מניח שהוא אינסופי, אם זה מה שמטריד אותך, אבל הוא בתנועה. הזורם חייב להיות בתנועה. אף אחד לא יודע, אני לא יודע איפה זה נגמר ואיפה זה מתחיל, אז אני לא יודע איפה המפלס נמצא ואם הוא יורד או עולה. בסדר, נתעלם מזה. החתך הוא מלא, יש פה תמיד זורם, והזורם בתנועה, גם כי המוט כופה עליו את התנועה, וגם כי גרביטציה מושכת את הזורם באותה מידה. עכשיו אני מכוון אתכם פה, ואני בכוונה מאלץ אתכם לחשוב, ולא לרשום לכם ישר מה קורה פה. כי אתם תתקלו במצבים כאלה בשיעורי בית או בבחינה, אני רוצה שתדעו לפרש בעצמכם את המצב. אז אתם תמיד צריכים להסתכל על שני האיברים האלה, ממה מורכב הלחץ המוכלל הזה, הלחץ, לפעמים קוראים לזה פוטנציאל הלחץ. למה פוטנציאל הלחץ? כי יש פה משהו שהוא תלוי ברום. האם לנקודה הזו יש פוטנציאל לחץ ביחס לנקודה הזו? אנחנו נדבר על זה בשאלה הבאה טיפה יותר. אבל כרגע, אם לא אמרו לכם שיש לחץ במערכת, אז זה 0. ואז נשאלת השאלה, האם יש שינוי ברום לאורך הזרימה? מה התשובה פה? שיש.
עכשיו אתם זוכרים איך אמרנו את ה-dz ל-dx הזה, את השינוי על פני כל צעד שעשינו לאורך הזרימה, כמה איבדנו או הרווחנו ברום? זוכרים מה עשינו פה? לפי סינוס אלפא, נכון? אמרנו שאם יש איזשהו משטח שהוא מוטה בזווית כזו, ואנחנו עכשיו מתקדמים, זה x, ואנחנו התקדמנו איזשהו צעד דלטה x, וכתוצאה מהצעד הזה איבדנו דלטה z, אמרנו שזה מינוס דלטה z, אז הקשר בין דלטה x לדלטה z, או יותר נכון בין דלטה z לדלטה x, זה סינוס אלפא. זאת אומרת, מינוס דלטה z חלקי דלטה x יהיה שווה לסינוס אלפא. ודלטה z, דלטה x, זה מספיק דומה לנגזרת. אם זה מספיק קטן, זה בדיוק הנגזרת. אוקיי? גם אמרנו שאם זה אנכי אבל זה 1, לא? אז במקרה שאלפא היא 90 מעלות, סליחה, כל צעד שעשינו בכיוון של הזרימה, הוא גם צעד מלא שעשינו בכיוון האנכי, בדיוק. זו המשמעות של זה. לקחתי צעד בכיוון הזרימה, ואת כולו גם עשיתי בכיוון שהגדרתי ככיוון האנכי של הגרביטציה. לעומת זה, במקרה הקיצוני השני, שהצינור או המשטח הוא אופקי, על כל צעד שעשיתי בכיוון של הזרימה, לא איבדתי שום דבר ברום. אוקיי? אז במקרה שלנו, זה יהיה שווה, זה 0, זה יהיה פשוט מינוס גמא. מינוס גמא. אנחנו קבלנו את הכיוון החיובי כלמטה. בדיוק כמו פה. בדיוק כמו פה. תהפוך את הכיוון, אתה תקבל שזה מינוס דלטה z למינוס דלטה x. כאן קבעת את הכיוון החיובי, ועשית לכן צעד שהוא חיובי. כולם איתי? חשוב לעבור על זה, שתדעו לעשות את זה לבד. זה נראה, אתם רואים את זה על הלוח, זה נראה הגיוני. אבל תדעו גם לעשות את זה לבד, ואז אתם תמיד יכולים לשחזר את זה מתוך ההבנה ולא מתוך הזיכרון. הזיכרון יכול לתעתע. אני חוזר ואומר, זה צעד שלילי, כי הגדרתי שהרום הוא כלפי מעלה. אני גם מציע לכם תמיד להישאר עם זה, כי זה אינטואיטיבי. זה למעלה וזה למטה. מותר לכם גם להפוך את זה, אבל אז האינטואיציה לא משחקת. אז הצעד הזה כלפי מטה הוא מינוס דלטה z. עכשיו השאלה אם קבעתי ש-x הוא חיובי לפה או לפה. וזה שרירותי לחלוטין. אבל אם קבעתי ש-x הוא חיובי למטה, לא קשור לכיוון הזרימה. קשור למערכת הצירים שאני קבעתי. כיוון הזרימה יכול להיות גם למעלה, זה לא משנה. x פונה כלפי מטה, אז זה אומר שהצעד הזה שעשיתי הוא צעד חיובי. אז זה פלוס דלטה x וזה מינוס דלטה z. ואם הייתי מגדיר את x חיובי כלפי מעלה, אז זה צעד שלילי והייתי צריך לרשום פה מינוס. ואז זה היה הופך להיות פלוס גמא. אוקיי? אז המינוס גמא או פלוס גמא, סינוס אלפא, נגזר אך ורק ממה הכיוון שקבעתם את ציר x החיובי. לא קשור לכיוון הזרימה. אנחנו לא תמיד יודעים מראש איך הזרימה מתנהגת. כן. אתה אומר שתנועה תמיד מונעת מהפרש חצי? לא תמיד. לא אמרתי שתמיד. אמרתי שבהיעדר כוח אחר חיצוני, אתה צריך משהו שיניע את הזרימה. המשהו הזה יכול להיות או המוט הזה שנופל וגורר איתו את הזורם. זה גם כוח שמופעל על הזורם. אבל זה כוח שמופעל בעצם בנקודת המפגש בין המוצק לזורם, לבין כוח גוף. כוח שטח זה כוח גוף פה, שזה הגרביטציה, מתורגם לגרדיאנט לחץ. אנחנו מתרגמים אותו לגרדיאנט לחץ. אבל זה בעצם צריך לזכור מאיפה זה בא, זה גרביטציה. וגרביטציה זה לא כוח שטח. בסדר? הממדים של כוח גוף הופכים להיות כמו גרדיאנט לחץ. אז יגדו אותם ביחד, כי מבחינה ממדית זה קונסיסטנטי. אבל המקור של זה הוא אחר. הוא למעשה גם מוסיף, המרכיב הזה מוסיף למהירות של V, נכון? המרכיב הזה, גמא, כן. השינוי הפרש לחצים. כן, כן. הוא מוסיף מהירות כאילו גם הוא גורם לזה שהנוזל בעצמו נע, לכן מעכב פחות את המוט מאשר לו היה נייח לחלוטין, זה נכון. אבל צריך לזכור ששוב, זאת אומרת, אתה יכול להפוך את הסיטואציה לצינור אופקי, ואיזשהו כוח חיצוני שמושך את המוט,
ולחפש את ההבדלים. כל עוד המצב הזה הוא אנכי, אם הזורם לא יכול לנוע, אז אתה צריך לשאול את עצמך איך המוט יכול לנוע. חייבת להיות תנועה בזורם אם יש תנועה של המוט. נאמר אם זה היה מכל ולא צינור. כן. זאת אומרת, בין R1 ו-R2 היה תחתית. ורק המוט יכול לעבור דרך התחתית הזו? בסדר, אז עדיין תהיה תנועה. עדיין תהיה תנועה. של הנוזל? של הנוזל. שרק בעקבות אבל התנועה של המוט. נכון. אבל היא תהיה אחרת לגמרי. בוא, אתה רוצה לדבר על זה בהפסקה. סעיף 3. אני רוצה לסיים את ה... כן. בפיתוח של טאו שם, אפשר להחזיר אותו. בואו נחזור רגע לזה, זו שאלה, היה נדמה לי שזה ברור. אנחנו ניסחנו, אני כבר מחקתי את זה, אבל ניסחנו תנאי שאומר שטאו על פני הדופן הפנימית שווה mg חלקי 2 פאי r1, נכון? עכשיו אנחנו רוצים לקשור את זה לשדה המהירות כדי לחלץ את הקבועים. זו הסיבה שניסחנו את תנאי השפה הזה. אז המאמץ זה מיו דיו נכון, זה פשוט מיו דיו ל-dr בנקודה r שווה r1. אז אם נגזור את... מחקתי. אם נגזור את זה, בעצם מה שרשום פה. תגזרו את זה ותציבו r שווה r1, וזה מה שתקבלו. ולהכפיל במיו. כן. שהפעם לא נשכח המיו הזה, והוא חשוב. אוקיי, אז בואו נסיים את השאלה הזו. רשמנו ש-C, ונחלץ מפה את C1, נרשום את זה פה. C1 שווה R1 חלקי מיו, פתח סוגריים, mg לחלק לשני פאי R1, פחות חצי dp כוכבית ל-dx, R1. אוקיי, אז יש לנו פה את C1, C2, ובסופו של דבר צריכים לחלץ אותם ולהציב אותם בביטוי ל-V. ו-V יוצא mg לחלק לשני פאי R1, סליחה, שני פאי מיו, כפול לן של R1 חלקי R2, ועוד גמא חלקי 2, גמא R1 חלקי 2 מיו, יותר נכון, כפול לן של R1 חלקי R2, ועוד 1 חלקי 4 מיו, או גמא חלקי 4 מיו, כפול R2 בריבוע פחות R1 בריבוע. זה? יש לך את הביטוי הזה? תציבי C1 ו-C2. נכון. ואת גמא במקום, מינוס גמא במקום dp על dx. חשבתי שזה ברור. יש לנו פה את C1. את C1 הזה אנחנו צריכים להציב בתוך הביטוי ל-C2, לקבל את C2, ואז את שניהם להציב בתוך הביטוי ל-V, ואני קצת סידרתי את זה גם. אבל זה הצבה בחזרה. טוב. נראה לי שנשארו עוד 5 דקות, אז צאו להפסקה ותחזרו גם 5 דקות קודם. חבל להתחיל שאלה חדשה עכשיו.